أطلب من الجميع أن يهبوا لمساعدتنا وأن يحمونا ويحموا بيوتنا من الهدم. إذا أرادوا هدم بيتي فليهدموه على رؤوسنا أنا وأولادي الثمانية وأحفادي. ومن هنا أقول لم ولن نرحل. האנשים האלה לא יוותרו ולעולם לא יוותרו על זכותם לבית משלהם וקורת גג. מה שקורה שהם לא באמת עוברים על החוק, אלא המדינה הזו שהיא עבריינית כלפיהם. יש תחושה של המון כעס ועוול פושע שנגרם לאוכלוסייה הערבית בלוד. אנחנו נוריד אנופים אל חוקומה, אנא מן חוקוק לאינסן אל אססייה חק אל מסקן. حقه بأن يسكن بأمان هذا من حقوق الإنسان في أي دولة ديمقراطية يجب أن توفر له ذلك لا تمارس يعني لا تعطي المواطن هذا الحق وخاصة المواطن العربي מצד אחד לא נותנים את האפשרות לתוכניות מתאר ולתת את האפשרות שהאנשים יוציאו רשיונות לא נותנים תוכניות ולא מאשרים תוכניות ומצד שני אומרים להם אתם בונים ללא היתרים וכאן זה הקונפליקט שכונה קיימת לפני קום המדינה יש השכונה הזאת רק עכשיו הם נזכרו שיש אנשים גרים פה אנחנו לא שייכים לשום עירייה לא לעיריית רמלה לא לעיריית לוד אנחנו שייכים לעמק לוד אין לנו כלום לא מתנסים לא שירותי בריאות לא כאילו שום מקום המקום הזה נקרא שום מקום אנחנו גרנו בבית שנבנה על באר מים והבאנו מהנדס, כמה מהנדסים, והם אישרו את זה, שהבית אסור לגור בו, לא ניתן לגור בבית הזה. אז בנינו את הבית שאנחנו גרים בו עכשיו. אתם מכירים אותנו, מתן שהם באים, ומביאים לך צו הריסה, אז הם יודעים שיש איזה בית X, אנחנו מביאים לו צו הריסה. זהו, חוץ מזה כלום. והגיעו, הגיעו עם ציוד מלא. אני מצידי, אמרתי להם, תרסו הבית, על הראש שלי, אני לא רוצה לצאת, זה הבית שלי, אין לי לאן ללכת. מה ההבדל בין למות בתוך הבית, אפילו בכבוד שלי, ובין להיזרק לרחוב? לא, אני אמות בתוך הבית, יותר כבוד. בא איזה חוקר. עוד חודש, הוא אומר לי, אני מבטיח לך, עוד חודש אני בא עם צו הריסה, אני לא בא לבד. הוא אומר לי, אני אביא צלפים, אחד אחד אני מוציא את בעלך ואת הילדים, אותך ואת הילדים ואת בעלך, אחד אחד אני מוציא אתכם מתים מתוך הבית הזה. הפתרון הוא לא בהפגנה. הפגנה היא כביטוי למחאה. הפתרונות הם הרבה פתרונות מדיניים. אני חושב שבסופו של דבר אנחנו צריכים להגיע למשוואה שלא יהרסו יותר בתים ושכן יאשרו את הבתים הקיימים ולעשות תוכניות לעתיד ואזורי מגורים בצורה מסודרת כפי שעושים לכל יישוב ולו הכי קטן לאוכלוסייה היהודית. אנחנו מצפים אפילו מהציבור לא רק הערבי, הציבור היהודי. שיהיה מודע לזה, למדיניות הפושעת של מדינת ישראל, כלפי המיעוט הערבי במדינה. תראי, יש כאלה בתים הרבה, לא רק בלוד וברמלה וביפו ובעכו ובערים המעורבות, אלא גם בכפרים ובערים הערביות האחרות יש הרבה בתים שגם כן תוך זמן קצר אנחנו יודעים שהולכים להרוס אותם. אני לא יודע אם יש עוד מדינה בעולם שהורסת לאזרחים שלה שבונים על האדמות שלהם חוץ ממדינת ישראל. כל מי שחשוב לו, הדמוקרטיה, השוויון במדינה הזאת, ערכים נאורים שיקום ויצעק ולא ישתוק על האפליה הפושעת שנגרמת במדינה והופכת ונעשית עוד יותר גרועה משנה לשנה. سنبقى وارضنا في صدورنا وبيوتنا في صدورنا وأشجارها جذورها قبل أن تكون
الأرض جذورها هي في صدورنا أولا. כאילו שימכרו לי את הבית. ימכרו לי את הבית הזה. אני מוכן לשלם להם. אחד מהילדים שלי, אני יושבת ככה, אחד מהילדים שלי אומר לי, אמא, אי אפשר להעביר את הבית הזה למקום אחר? מצב באמת, אי אפשר לשבת ולתאר לכם את המצב שלנו במילים, אי אפשר. זה לא קל. כל מיני, שלחתי מכתב לראש הממשלה, דיברה איתי מישהי ממשרד ראש הממשלה, אמרה לי שזה לא בסמכות ראש הממשלה, זה לא בסמכותנו. אין, זה מאוד קשה, מצב מאוד קשה, מאוד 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 קשה. אני מקווה שנצליח להשמיע את הקול שלנו בהפגנה שתהיה מחר.